שלום לכם ילדים יקרים, מלוכים א', פרק כ"ב, הפרק האחרון בסייעתא דשמיא, הולכים לסיים את הפרק, הולכים לסיים את הספר מלוכים א', ואנחנו עכשיו נלמד בפרק הזה האחרון, אחרי 3 שנים שלא היה מלחמה בין ארם ובין ישראל, אחרי שמלך ישראל אחוב עשה שלום מוטעה עם הדד, בן הדד, המלך של ארם, היה שקט, אבל אז הם ראו שבן הדד לא נתן את מה שהוא צריך לתת, את הערים שהוא הבטיח שהוא ייתן. ויש חלק גם שלא ביקשו בכלל, רמות גלעד, כמו שנראה בהמשך. אז בואו נתחיל. וישבו 3 שנים, 3 שנים ישבו אחרי השלום הזה, אין מלחמה בין ארם ובין ישראל, לא היה מלחמה בין מלך ארם לבין ישראל. ויהי בשנה השלישית, וירד יהושפט, בדיוק באותו זמן שמלך ישראל חשב את מה שהוא חשב, באותו זמן בדיוק יהושפט, המלך של יהודה, שהיה מחותן שלו, ירד אל מלך ישראל, הוא ירד אליו לביקור. ויאמר מלך ישראל אל עבדיו, המלך אחוב, מלך ישראל אמר אל העבדים שלו, הידעתם כי לנו רמות גלעד? אתם יודעים שרמות גלעד שייך לנו וזה נמצא סתם אצל מלך ארם, ואנחנו מחשים, אנחנו בשקט, מכך הסייסום, מלקחת אותה מיד מלך ארום, איך אנחנו שותקים? מלקחת את זה מיד מלך ארום. ויאמר אל יהושפט, ישר כשבדיוק יהושפט הגיע לביקור אצלו, אמר לו מלך ישראל, את תלך עימי? אחוב אמר ליהושפט המחותן שלו, האם אתה תלך איתי למלחמה? האם אתה תלך איתי למלחמה רמות גלעד על רמות גלעד וניקח את זה? ויאמר יהושפט אל מלך, יהושפט אמר אל המלך, מלך ישראל, אל מלך ישראל, כמוני כמוך, אני כמוך, בשמחה רבה, כעמי כעמך, העם שלי זה כמו העם שלך, שנינו יהודים, כסוסי, כסוסיך, כמו הסוסים שלי, ככה הסוסים שלך, אנחנו מחותנים, אנחנו קרובים. ויאמר יהושפט אל מלך ישראל, יהושפט אבל לא רצה ללכת בלי רשות מהשם. הוא היה צדיק. דרושנו כיום את דבר השם. תעשה לי טובה, תבקש בבקשה לשמוע את דבר השם, מה השם אומר לגבי המלחמה הזאת, אם כדאי לצאת או לא. ויקבוץ מלך ישראל לסנביאים, מלך ישראל אחוב הלך ואסף את כל נביאי הבעל. הנביאים הלא טובים. נביאי הבעל, נביאי אבוי דזורס. הוא לא אמר לו שזה אבוי דזורס. הוא לא רצה להגיד לאחוב, הוא לא רצה להגיד ליהושפט שיש לו הרבה אבוי דזורס. כ-400 איש, הוא אסף 400 נביאים, ואמר עליהם, הוא אמר להם, אילך על רמות גלעד, האם כדאי שאני אלך להילחם על רמות גלעד למלחמה? אם אחדול או שאני, או לא, או שאני אחדל, אני לא אלך למלחמה. ויאמרו, הם אמרו לו כולם פה אחד, עלי, תעלה נגדם, ויתן אדוני ביד המלך, והשם ייתן את רמות גלעד ביד המלך. ויאמר יהושפט, יהושפט, מקובל, כתוב שיהושפט אמר, מקובלני מבייס אבא, ידוע לי כבר, שלא יכול להיות כזה דבר, שכל נביא אומר כמו הנביא השני. בדרך כלל נביאים אומרים דברים אחרים, הקדוש ברוך הוא מתגלה לכל אחד בצורה אחרת. זה משהו מאוד מוזר פה, זה נשמע לי משהו מוזר. אין פה נביא לשם, אין פה נביא אחד שהוא נביא לקדוש ברוך הוא? עוד, האם פה אין לך עוד נביא אחד, עוד נביא, עוד נביא אחד? הוא לא רצה לפגוע בו. ונדרשו מיועסוי, נשאל גם ממנו. והיום המלך ישראל, מלך ישראל אחוב, אמר לי אל יהושפט, עוד איש אחד, יש לי עוד איש אחד נביא, לדרוש את השם מיועסוי, שאפשר לשאול את הקדוש ברוך הוא ממנו, אבל הבעיה היא שוואניס נעיסי ואני שונא אותו. למה? כי לא יסנבא אולי תויב, הוא שונא אותי. בגלל שאני שונא אותו, הוא גם שונא אותי. הוא לא יתנבא עליי דברים, הוא תמיד אומר עליי דברים לא טובים, כי אם רוא, רק דברים רעים. מחוי ובין אם לא, קוראים לו מחוי ובין אם לא. ויאמר יהושפט, יהושפט אמר לאחוב, אל יאמר המלך כן, אל תגיד ככה. זה לא יכול להיות כזה דבר. בדרך כלל, הקדוש ברוך הוא, לא, הכל מגיע מעת השם בדרך כלל. זה לא עובד ככה, שנביא אומר מה שבא לו. הכל הולך מעת השם. ויקרא מלך ישראל אל סוריס אחד, לא הייתה לו ברירה. הוא קרא לאיזה שר אחד, ויאמר בו אמר לו, מערו מחויו בן, אם לא, תימהר ותביא לי פה את מחויו הנביא בן אם לא.
ככה קראו לו, בן אימנו. הוא מלך ישראל ויושפט מלך יהודה. מלך ישראל אחוב, יחד ויושפט מלך יהודה יושבים איש על כיסאוי. כל אחד יושב על כיסאו כמו מלכים, מלובשים בגדים ומלובשים בבגדי מלוכה, בגוירן, במקום שמתאספים כולם שמה. פסח שער שומרון, בפתח של השער של שומרון, שאיפה שמשם אמורים לצאת המלחמה, וכל הנביאים מסנבים לפניהם, כל הנביאים ממשיכים להתנבות, להגיד את הנבואות שלהם, כל אחד בסוג שלו. והיה איזה נביא אחד, נביא שקר, שקראו לו צדקיו בן כנענו, והיה עשו צדקיו בן כנענו, צדקיו בן כנענו אמר, בוא אני אעשה כמו כל הנביאים האמיתיים, אני אעשה כמוהם. מה הוא עשה? והוא עשה, צדקיו בן כנענו עשה לעצמו, ויעש לו צדקיו בן כנענו קרני ברזל. הוא עשה כזה קרניים מברזל, והיום הוא אמר, כאילו שיש סימן שהוא נביא אמיתי. כל יום אמר אדוני, ככה אמר הקודש ברוך הוא, הוא משקר. באלה תנגח את הרום, עם הקרניים האלה תנגח את הרום, עד כאלו יש עמד שתגמור אותם. וכל הנביאים ניבואים, כל הנביאים מתנבים, כן, כולם מתנבים ככה באותה צורה, ככה אותו דבר, לימואר, והם אמרו לו, אחוב, עלי רומוס גילות, אל תפחד, תעלה, והצלח אתה תצליח, ונוסן אדוני ביד המלך, והשם ייתן את רמות גלעד ביד המלך. והמלוך אשר הולך לקרוא עם מיכויו, הוא השליח, שהלך לקרוא למיכויו, דיבר אילוב לימויר, הוא אמר למיכויו ככה, הנה אינו, הנה בבקשה דברי הנביאים, פה אחות טוי ולמלך, תדע לך, בבקשה, כל הנביאים אמרו למלך דברים טובים, שהכל יהיה בסדר ושילך להילחם והכל בסדר. יעינו דבריך או כדבר אחד מהם. מה אכפת לך? תדבר גם אתה דברים טובים אל המלך. גם אתה תגיד שכדאי ללכת לרמות גלעד ודיברת אותו איב. תדבר גם אתה דברים טובים. אתה גם טוב? כדאי לך, אני מבקש. והיום המיכויו. מיכויו היה נביא אמיתי והוא אמר, חי אדוינו אני נשבע בשם השם. כי יש אשר יאמר אדוינו אליי, רק מה שהשם יאמר אליי או יסו ידבר. רק את זה אני אדבר. רק את זה, אל תגיד לי מה לעשות. ויובו אל המלך, ומיכויו הגיע למלך, ויאמר המלך אלוב, המלך אמר אליו, מיכויו, מיכויו יקר, אני אלך לרמוס גילות למלחמו, האם כדאי שנלך לרמוס גילות למלחמה, אם נחדול, או שנחדל, נעצור ולא נלך. ויאמר אלוב, מיכויו עשה כזה טריק, הוא עשה כזה, הוא לא אמר לו בשם השם. תמיד נובי אומר, כה יאמר השם, ככה אמר לי השם להגיד לך, פה הוא לא אמר בשם השם, הוא סתם בירך אותו, עלי והצלח, תעלה ותצליח, ונוסן אדוני ביד המלך, אני מאחל לך שהשם ייתן לך, אני מאחל לך שהשם ייתן לך ביד המלך, שהשם ייתן לך את רמות גלעד. ואמר לו המלך, המלך אמר לו, המלך קלט, שהוא לא אומר לו ממש עם כל הלב, זה לא נבואה אמיתית, הוא פחד להגיד לו, עד כמה פעמים, עד כמה פעמים אני משביע אחו, אני משביע אותך, אשר לא יתדבר אליי, שתדבר אליי רק אמת, שלא תדבר אליי דברים לא נכונים, רק אמת בשם השם. תעשה לי טובה. ויאמר, הוא אמר, אמר לו מיכויו, אם אתה רוצה את האמת, אז אני אגיד לך את האמת. רואי סייס כל ישראל, ראיתי במחזה, ראיתי את כל ישראל, כל עם ישראל נופויצים אל ההורים, כולם בורחים, מתפזרים אל ההרים, כצוין אשר אין להם רואה, כמו צון שאין להם מנהיג. ויאמר אדוני והשם אמר, לא יהיה אדונים לא אלה, אין להם אדונים, אין להם מישהו מעליהם, יושובו איש לביסוי בשלום, שהם יחזרו בשלום. הוא התכוון לרמז לו שהוא הולך למות במלחמה הזאת. אם הוא ילך, הוא ימות. כי אין, הוא רואה את כל עם ישראל כמו צון בלי רואה. ויאמר מלך ישראל אל יהושפט, מלך ישראל אמר ליהושפט, הלא אמרתי אליך, אני אמרתי לך, לא יסנבא אולי טוב כי אמרו, אמרתי לך שהוא לא יתנבא עליי דברים טובים, רק דברים רעים. ויאמר, אז מיד מיכויו אמר לאחוב, לכן בגלל שאתה אומר עליי כאלה דברים, שאני מנבא סתם מה שבא לי, שמע דבר אדוינוי, תשמע את דבר השם, רואי סייס אדוינוי, ראיתי את השם יושב על כיסוי, יושב על הכיסא שלו, וכל צבוע השמיים עומד עליו, כל הצבא של השמיים עומדים לידו, מימינו ומשמאלו, מימינו ומשמאלו, ויאמר אדוינוי, והשם אמר, מי יפתס אחוב? מי הולך לפתות לשכנע את אחוב ויעל ושילך למלחמה ויפויל ואז הוא ימות כמו שאמרתי כבר דרך אליהו הנביא ויפויל ברמוס גלעד וימות ברמות גלעד והיו אומר זה בחוי חלק אמרו ככה וזה אומר בחוי כל אחד ניסה להגיד אולי אני אלך אני אלך אולי וייצא יו רוח ויצא פתאום הרוח חזל אומרים שזה היה הרוח
הנשמה, הרוח של נובויס מישראל, שהוא לקח ממנו את, ה, את, ה, את, ה, את המקום שלו, את הכרם שלו. יצא הרוח ממנו ויעמוד לפני השם, והרוח של, של נובויס עמד שם לפני השם. ויאמר, והוא אמר, אני אפתנו, אני אפתה אותו, אני אשכנע אותו, שילך וימות. ויאמר אדינו אלוב, במו, איך אתה תפתה אותו? במה? השם אמר לרוח. ויאמר, אמר לו הרוח, לקדוש ברוך הוא, איצי, אני איצי, ואויסי רוח שקר, אני אפוך לרוח שקר, בפי כל נביא אוב, אני אגיד שקר בפי כל הנביאים, ואז הם ישכנו אותו שכדאי לו ללכת, ואז הוא ימות. ויאמר, אמר לו הקדוש ברוך הוא, תפתה, אין בעיה, אתה יכול לפתות אותו, וגם תוכל, ואתה גם תצליח. צי! אומרים חזל, קדוש ברוך הוא אמר לו, אבל אם אתה עושה את זה, תעשה את זה, אין בעיה. תעשה את זה, התפקיד שלך. אבל אתה לא, יותר לא תוכל להיות במחיצתי, כי אצלי אין שקר. צי, תצא גם ממחיצתי, כי אתה לא תוכל להיות כאן. איתי צריכים להיות רק אמת, בשמיים הכל אוי לא מואמס. אין פה שקר, ועשי חיין. לך ותעשה ככה, צא מכאן אבל מהמחיצה שלי. והטוב עכשיו, הנה אינוסן אומר עכשיו מחויו את כל הדבר הזה, אומר עכשיו מחויו לאחוב, הנה אינוסן אדוני רוח שקר בפי כל נביאךו, השם נתן רוח שקר בפי כל הנביאים שלך, אלה, ואדוני דיבר הולך אורו, והשם דיבר עליך רעה, אם אתה רוצה לשמוע את האמת, אתה הולך למות, אני אומר לך את זה. ויגש צדקיו בן כנענו, ניגש צדקיו בן כנענו, נביא השקר, ויקס מחויו, הוא נתן סתירה, למיחויו על הלכי, על הלכי שלו, ויאמר והוא אמר לו, איזה עובר רוח השם מאיתי לדבר או יסוך, איך יכול להיות שהשם דיבר איתך אם הוא דיבר איתי? איך זה יכול להיות שהשם דיבר איתך? הרי הוא דיבר איתי. ויאמר מחויו, מחויו אמר לו, אין חורו יהיה ביום ההוא, אתה תראה ביום ההוא שהוא ימות אחוב, אשר תבואי חדר בחדר ליחובי, שאתה תצטרך להתחבות חדר בתוך חדר, למה? כי בסוף כולם יראו שהנבואה שלי הייתה נכונה, ושלך היה נבואת שקר, והמלך מת בגללך, כי אתה שולח אותו למלחמה, בסוף אתה תמות, אתה תצטרך להתחבות, כי כולם ירצו להרוג אותך, הם יחסו עליך. היום המלך ישראל, מלך ישראל לא יכל לעמוד בזה, הוא ראה את כל הוויכוח פה, קח את מחויו, הוא אמר לסריס, אחד השליחים, קח את מחויו, תקחו את מחויו מכאן, והשיבהו אל המוין שר או עיר, שימו, תביאו אותו אל אומוין, שהוא השר של העיר, וליואש בן המלך, ויואש הבן של המלך, שהם ישמרו עליו בכלא, ואומר אותו ותגידו להם, כה אומר המלך, ככה אמר המלך, שימו את זה בייס הכלא, שימו אותו בבית כלא, ואכילו לחם לחץ, שימו לו קצת לחם ומים לחץ, תביאו לו לאכול קצת לחם ומים לחץ, לחץ ומים לחץ, רק קצת מים, עד בואי בשלום, רק שהוא יחיה, עד שאני אחזור ושיראה שאני חוזר בשלום. והם המחויו, מחויו אמר למלך, בלי פחד, אם שויב תושוב בשלום, אם אתה תחזור בשלום, לא ידיבר אדוני בי, השם לא דיבר בי, לא היה נבואה ממני. ואז, ולא רק זה, מחויו צעק את זה מול כולם, שכולם ישמעו את זה. ויאמר, שמעו עמים כולם, כל העם, כל העמים שישמעו את זה, את מה שאמרתי עכשיו. אתם תראו מי עובר דבר נכון. ויעל מלך ישראל, מלך ישראל עלה יחד ויושופות, מלך יהודו רומז גילוד, יחד עם יושופות, יושופות היה צדיק, אז למה הוא הלך איתו? ילדים מכירים, הוא הלך איתו כתוב, בגלל שיושופות אמר, בכל מקרה רק הוא ימות, לא אני, אז אין מה לפחד. ויאמר מלך ישראל אל יושופות, מלך ישראל אמר ליושופות, איסחפייס, ובוי במלחמו. אני חושב, בגלל שאני יכול, כדי שאני לא ימות, כי הרי מלך הרום ירצה ללחם איתי, לא איתך, אז אני רוצה להתחפש, ישחפס, ובוי, ואז אני אבוא במלחום או במלחמה, ואתה לבש בגדיך, אתה יכול להישאר עם הבגדים שלך. וכי אתה, אותך, הם לא רוצים להרוג, רק אותי. אתה לא נלחמת בהם. וישחפס מלך ישראל, מלך ישראל, אחוב, התחפש, ויבוא במלחמה, והוא הגיע למלחמה. ומלך הרום ציווה אסורי הרכב, מלך הרם הוא ציווה לכל השרים של הרכב שלו, אלה אחראים על המרכבות, אשר לוי, 32 שאלה היו במקום 32 המלכים שהוא מלך עליהם, בהתחלה. לימויר הוא אמר להם, לא איתי לוחמו אסקוטוים ואסגודויל, אל תלחמו לא עם סתם חיילים, אל תלחמו עם חיילים ואל תהרגו אותם, כי אם אס מלך ישראל לבד, אני רוצה שתהרגו לי רק את המלך ישראל, אחוב, רק אותו תהרגו, אל תהרגו אף אחד אחר. ויהי כי רואי שרי הרכב וסיוי שופות, שרי הרכב של ארם באו ללחם והם ראו את יוי שופות, ואימו אמרו, אך מלך ישראל הוא, כי הם ראו אותו לבוש עם בגדי מלוכה, הם חשבו שהוא מלך ישראל מרחוק, אבל ישר
הוא כמובן, ויוסור אולוב להילוחם, הוא רצו לבוא אליו, להילחם איתו ולהרוג אותו, ויזעק יושבות, יושבות צעק אל השם, ויהי כי רואי שרי הרכב, כי לא היא מלך ישראל הוא, כששרי הרכב ראו, שזה, השרים של הרם ראו שזה לא מלך ישראל, וישוב ומחרוב ישר הם הלכו ולא הרגו אותו. ואיש מושך בקשס, אומרים חזל זה נעמו, בהמשך אנחנו נראה שזה היה נעמו, נעמו היה שר הצבא של הרום, והוא, מה הוא עשה נעמו הזה? הוא רק משך בקשת בטעות לסומוי, לתומוי, בתמימות. ויקס מלך ישראל בטעות מהשמיים, יצא החץ, וכי הרי הוא היה מחופש, הוא לא ידע שזה הוא. יצא עליו הקשת, והוא כמובן, ויקס מלך ישראל בין הדבוקים ובין השריון. בשריון שהוא הלך, זה היה עשוי מקסקסים כאלה, קסקסים כאלה מין, כאלה מתכת, אחד על השני נחושת כזה, קסקסים, והיה בין זה, היה כאלה דבקים, כאלה מקומות ששם זה נדבק, והיה כזה מין חצתות כאלו, שזה אחד על השני, כדי שיהיה אוויר. ושם בדרך נס, הצליח להיכנס החץ, שבדרך כלל זה לא אמור להיכנס. והוא נפגע, בתוך החוב, נכנס לו החץ, והוא נפגע מאוד מאוד. ויאמר לרקובוי, הוא אמר למי שמרכיב את הרכב שלו, את המרכבה, הפוך להיות חוב, הוא יציאיני מן המחנה, תפוך את היד שלך ותוציא אותי מהמחנה בבקשה, כי החלייסי, אני נהייתי חולה, המצב שלי קשה, המצב שלי לא טוב. ותעלה המלחמה ביום ההוא, והמלחמה המשיכה, התחילה לעלות, כולם התחילו לעלות להילחם, והמלך הויו מועמוד במרכבו, הוא נשאר לעמוד במרכבה, נויחך הרום לכיוון הרום, הוא עשה את זה כדי שאף אחד לא ייבהל, הוא רצה שכולם ידיים יחשבו שהוא חי ושהכל טוב לו. הוא רצה שכולם עדיין לא יפחדו וימשיכו ללחם. אז הוא עמד ככה יפה, למרות האיסורים שלו, למרות שנוזל ממנו דם. תשמעו מה קרה. נויחה חרום. ביום עוז בו ערב, וייצג דם עמקו אל חיק הרכב. הוא מת בערב, והדם של המכה, המכה שלו, נכנס לתוך החלל, איפה שחלול ברכב, באיפה שהגלגלים, כדי שלא ירד מתחת לזה, כי אם זה היה יורד מתחת לזה, אז כולם היו רואים שהוא מת. אז הכל ירד ככה לשם, לתוך החלל, ויבויר אורינו במחנה, הכרוז עבר במחנה, כבוי השמש בשקיעה, לימויר והכריז, איש אל עירוי ואיש אל ארצוי. אחרי שהוא כבר מת, כבר אין מה להילחם, חבל סתם להילחם. כל אחד יחזור לעיר שלו, וכל אחד לארץ שלו. ויום עושה המלך והמלך מת, ויובו איש שמרוין והוא הגיע לשומרון, ויגברו איש המלך בשמרוין, קברו אותו שם בשומרוין, וישתו יפעשו רכב, ו... מי ששטף, מי שהיה אחראי על הרכב, על המרכב של אחוב, שטף את המרכב על בריחת שומרון, ליד בריחת שומרון, ויולויקו הכלובים אסדומוי. הוא שטף את המרכב מהדם, והכלבים ליקקו את הדם, כמו שאמר אליהו הנביא, כמו שכבר אמר אליהו הנביא בשם השם, שזה מה שיקרה לו, זה הנבואה שהוא ניבא עליו, והזוינויס, אפילו הכלי זין, הכלים, הכלי מלחמה, גם שהוא היה צריך לשטוף בעצם כל המים, גם הכלי זין, גם הזה היה דם, רוחוצו, אחרי שהוא רחץ את המרכב ואת הכלי זין, אז הדם הזה, הכלבים לקקו את זה כמו שאמר אליהו הנביא, כל מה שהשם אומר, כדבר השם אשר דיבר, כל מה שהשם מדבר, הכל נהיה. ויסר דברי אחוב, היו עוד הרבה דברים שאחוב עשה, וכל אשר עושו, כל מה שהוא עשה הוא בייס השין, הבית שהוא הקים משיני פיל, שזה היה כמו זהב, היה מאוד יקר, אשר בונו, בית השין, בית משיני פיל שהוא בנה, וכל ההורים אשר בונו, ועוד כל מיני הרים שהוא בנה, הלוי הם כסובים על ספר דברי הימים, הם כבר היו כתובים על ספר דברי הימים למלכי ישראל, שאת זה היו כותבים סופרי המלך. סופרים מלכי ישראל, וישכב אחוב עם אבויסוב, ולמרות זאת אחוב זכה לשכב עם אבותיו, כן קברו אותו, ואם לא יך אחזיהו בנו תחתיו, ואחזיהו הבן שלו מלך תחתיו. איך הוא התנהג? אנחנו נראה בהמשך. וישופות, ישופות בן אוסו, ישופות, הבן של אוסו, עכשיו עוברים, אחרי שגמרנו לספר על מלך ישראל, עכשיו אפשר לעבור למלך יהודה. יהושפוט בן אוסו שהוא היה מלך על יהודה, שהוא היה מלך על יהודה בשנת 4 לאחוב, לאחוב מלך ישראל, שהוא היה
שהוא מלך על יהודו בשנה הרביעית של אחו מלך ישראל, יהושפט היה בן 35 שנה במולכוי. הוא היה בן 35 שנה כשהוא מלך, ו-25 שנה הוא מלך בירושלים. 25 שנה הוא מלך בירושלים, ושם אמוי, השם של אמא שלו, עזובו בס שלחי, ככה היה השם של אמא שלו, ויילך עזובו בס שלחי, ויילך בכל דרך אוסו, ודווקא הוא הלך בדרך של אוסו, יהושפט היה צדיק, כבר למדנו עליו, לא יסור ממנו לעשו ישראל שור בעיני השם, הוא לא הלך מהדרך השם, הוא לא הלך מהדרך של אבא שלו אוסו, הוא הכל עשה ישר בעיני השם, אפילו שהוא כן עשה איזה עבירה נוראית, אך הבומויס לא יסורו, הוא השאיר את הבמות, איזה במות? לא הבמות של אבוי דזור, יחז ושולם, איזה הוא כבר הכל גירש, והוא זרק, אבל הוא השאיר את הבמות שעל זה היו מקריבים שם בחוץ, לא בירושלים, את זה הוא השאיר שהיה אסור אז, כשיש בית מקדש, אסור להקריב קורבנות מחוץ לבית המקדש, את זה הוא כן השאיר וזה היה עבירה, אוי דו מזבחים ומקטרים בבומויס, עדיין בגללו המשיכו לסבוח בבמות שזה אסור, וזה עבירה שמסופר שיהושפט עשה. וישלם יהושפט עם מלך ישראל, יהושפט עשה עוד עבירה שהוא השלים יחד עם מלך ישראל. הוא השלים יחד עם מלך ישראל, ולכן 7 שנים הבן שלו מלך כשהוא עוד היה חי. בעצם מאותו רגע שהוא צעק, בגלל שהוא צעק, אחרת הוא כבר היה צריך למות. במלחמה שם, יחד עם מה שלמדנו על המלחמה הזאת, יחד עם אחוב, הוא היה אמור למות רק בגלל שהוא צעק אל השם, אז הוא קיבל עוד 7 שנים. תראו מה זה. אז הוא השלים עם מלך ישראל וזה לא היה טוב, ויסר דברי יהושפט, עוד דברים שיהושפט עשה, הוא גבורו שלו וגבורות שלו, אשר עושו שהוא עשה, ואשר נלחום, כל המלחמות שהוא נלחם, עלויים כסובים על ספר דברי הימים למלכי יהודו. אלה, כל הדברים האלה כתובים על בספר דברי הימים שכתבו סופרי מלך יהודה, ויסר הקודש, והמשך כל מה שנשאר מאלה שעשו את העבירות הגדולות, אלה לעבוד אזורי הקודש, אלה שעשו את העבודת זנות, כל הדברים הנוראים, אשר נשאר בימי אוסו, שנשאר מימי אוסו אביו, ביר מן האורץ, את כל זה הוא כן ביר מן הארץ, יחד עם אבא שלו, הוא המשיך לבאר את זה, הוא מלך אין באדוים, עכשיו אומר לנו הפסוק, שלא היה מלך באדוים, מלך באדוים, מאז שדוד המלך הוריד את מלך אדוים, לא היה שם מלך ניצוב מלך, היה שם רק ניצב שדוד המלך הציב אותו שהוא יהיה המלך באדוים, לא סתם הנובי מספר לנו את זה, יש לזה סיבות, יהושפט עושו אוניויס תרשיש, עכשיו שימו לב עונש אחד שיהושפט קיבל על ההתנהגות הלא טובה שלו, שהוא השאיר קצת בכל זאת לעשות קורבנות, להקריב קורבנות מחוץ לבית המקדש, וגם משהו זה שהוא היה מחותן יחד עם שהוא היה עדיין בשלום, הוא השלים עם מלך ישראל והוא נהיה חבר שלו, אז זה לא היה טוב, אז לכן תראו מה שקרה לו, הוא עושה אוניות תרשיש כמו שלום המלך, הוא בנה אוניות מתרשיש, הוא עשה אוניות תרשיש ללכת לאופיר, או כדי ללכת לאופיר, שם היה הרבה זהב, לזהוב, כדי להביא הרבה זהב, ולא יולך, הוא לא הצליח להמשיך ללכת, הוא קיבל עונש, הקדוש ברוך הוא עצר אותו, כי נשברו אוניויס בציון גובר, במקום שקוראים לזה ציון גובר, שם נשברו האוניות שלו, ואז הוא התחרט, הוא קלט שזה מהקדוש ברוך הוא, או זו מה החזיהו, שימו לב, החזיהו הבן של אחוב, שיהושפט התחבר איתו, אז הוא בא להגיד אל יהושפט, הוא בא ליהושפט ואמר לו, ילכו עבודה עם עבודך, עבודים שלי ילכו עם עבדים שלך באוניויס, יעשו אוניות חדשות וילכו איתך באוניות, והם יעזרו לך, ואז הכל יהיה בסדר, נציל אותך. אבל ולא יבוא יהושפט, יהושפט לא רצה, כי הוא הבין שזה מעט השם, השם עצר אותו את זה, הוא קיבל את העונש בשמחה ובאהבה, ככה מגיע לי, אז הוא הבין שזה מהשם, אז הוא לא ממשיך ללכת. לפעמים אנחנו רואים ילדים, אם אנחנו רואים שמשהו לא מתאים לנו, לא נעשה את זה, זה מהשם. ילד שמנסה להיות זמר, לא הולך לך, אל תנסה. תמשיך משהו אחר, תנסה דברים אחרים, עד שתראה שהשם עוזר לך. הנה, ככה ראינו פה עכשיו, אותו דבר. יהושפט ראה, החזיהו הוא מנסה ללכת ראש בקיר, הוא מנסה ללכת נגד הזרם, נגד הקדוש ברוך הוא. יהושפט לא רצה. וישכב יהושפט עם אבי סוב, יהושפט קברו אותו יחד עם האבות שלו, ויקובר עם אבי סוב, וקברו אותו עם האבות. בעיר דוד, אביו, בעיר של אבא שלו דוד, ואם לא יחיה יהורם בנוי תחתוב, יהורם בנה מלך במקומו, ואנחנו נלמד על יהורם בעזרת השם במלוכים בייז, החזיהו בן אחוב, מולך על ישראל בשומרון, בשנת 17 ליהושפט, מלך יהודו, הוא מלך
בשנת 17 למלך, בעצם בשנת 17 ליושבות מלך יהודו, וימלך על ישראל שנתיים. אחזיהו היה מלך רק שנתיים. והיה עשורה בעיני השם, והוא עשה דברים רעים. הוא עשה דברים רעים, מלך ישראל. וילך בדרך חוביו ובדרך אמוי, הוא הולך גם בדרך של אבא שלו, גם בדרך של אמא שלו, ובדרך ירובעם בן נבות, אשר החטיא את ישראל. הוא עשה גם את העבירות של אבא שלו ואמא שלו, אחו ואיזבל, והוא גם החטיא את עם ישראל, כמו ירובעם בן נבות. ויעבוד את הבעל, הוא גם עבד את העבוד הזורס, והשתחבו לו, והוא השתחבה לבעל הזה, ויחאיס את אדינו אלוהי ישראל, הוא הכעיס את הקודש ברוך הוא, ככל אשר עושה אוביב, כמו שכל מה שאבא שלו עשה. חזק, חזק וניס חזק, ילדים, אמנם סיימנו בדבר נורא, שהחזיו הוא הלך בדרך, לא של הקודש ברוך הוא, אבל אנחנו צריכים להתחזק, ולראות את כל שאר המלוכים, ולראות מה שאנחנו עושים, את המצוות, הדברים הטובים שאנחנו עושים, ולומדים מהנובי האלה דברים טובים. לא סתם אנחנו לומדים את כל הנובי הזה, רואים מזה שכשיש עבירות, הקודש ברוך הוא משלם. וחייבים לדעת שיש מנהיג לבריאה. זה מה שלמדנו, לומדים מהנובי. עד כמה הקודש ברוך הוא מולך, ומי שהולך עם הקודש ברוך הוא, והקודש ברוך הוא גם מוכן, לפעמים הקודש ברוך הוא מרחם עלינו, הוא רוצה להביא לנו אנשים כבדים, בגלל שצעק יוי שופות, הוא קיבל כל כך הרבה שכר, עדיין קיבל הרבה שכר, הוא קיבל עוד 7 שנים. ילדים, בוא נצעק אל השם, נקבל מה שאנחנו רוצים, נקבל את משיח. מה שהם מבקשים, אם אנחנו צועקים מהם מעומק הלב, מי שנשאר עם הקודש ברוך הוא מרוויח, וזה מה שנקרא חזק חזק, ונתחזק, נתחזק, סיימנו עוד ספר, מלוכים א', סיימנו עוד ספר בנובי, וואי, יהושע, שויבטים, שמואל א', שמואל בייס, מלוכים א', 5 ספרים, למדנו, אפשר להתקשר לטלפון, ופשוט לשמוע, אפשר פשוט לשמוע וללמוד, תראו מה זה, איזו זכות גדולה, ולהבין כל מילה, כל מילה, כדאי לכם להקשיב פה, כל מילה אתם תבינו. וזה מה שאנחנו נעשה, בעזרת השם, להתראות ולהשתמע במלוכים בייס.